המשטרה, שלום. קיבלנו קריאה בקשר על תאונת דרכים קשה, פגע וברח במרכז תל אביב. כל תאונה משאירה סימנים ייחודיים בזירה ועל הרכב. התחלנו לעשות חיתוכים במעגלים קרובים, מעגלים מרוחקים. חשבתי לעצמי בראש, אם אני הייתי הנהג, לאן הייתי בורח? וכשראיתי את הרכב לא היה לי ספק. להגיע לזירת תאונה זה לא דבר פשוט, אבל השליחות שאנחנו חשים כשאנחנו מגיעים לתאונה ומצליחים לפענח אותה, היא עולה מעל הכל. מצטרפים עכשיו למשטרת ישראל, בחירה שמשנה חיים. חפשו משטרת ישראל ברשת.